מצלמה, מצלמה. 3 דקות רצית, צורי? 3 דקות על השנייה אני אעשה לך. שלא תגיד לי לצאת ידי חובה. דבר אחד בחיים שלי לא עשיתי לצאת ידי חובה. הר קורי כמיקוני, ביד עסקה הדלבוקוני. מה שתעשי, תעשי עם הלב, כמו שאמא שלי הייתה אומרת. לצאת ידי חובה. אני כיבדתי את אמא שלי. טוב, אתה תערוך את זה כמו שאתה מוצא לנכון, זה עניין שלך. נתחיל. שלום לך, שמי תחיה פריניאן. אני אוהבת את החיים. אני אוהבת לצחוק, אני אוהבת טיפוח, אני אוהבת לעשות אמבטיות ארוכות. אני באה ממשפחה של אנשים משכילים, כן? שיהיה ברור. אבא שלי היה רוקח, אני עצמי מתעניינת במדע. היוטיוב כבר יודע לבד מה אני אוהבת, וישר שולח לי סרטים מדעיים. פיזיקה, כימיה. עכשיו למשל, אני מאוד מאוד מתעניינת בפרה-היסטוריה. אז אני יכולה לשבת בערב שעות ארוכות ארוכות ולראות סרטים על דינוזאורים, אבולוציה, ככה, לבד. עד 2 בלילה. רק אני והדינוזאורים. אני התחתנתי בגיל צעיר. הגבר הוא היה צורי. זה תערוך, כן? אני מחפשת פרק ב'. זה יכול להיות גבר אלמן, גרוש, עדיף אלמן יותר טוב. גם אני עצמי גרושה. לא גרושה, פרודה. פרודה 12 שנה אפילו, כן? אבל בכל אופן אין משחקים. וגם אם היו משחקים, זה כבר לא רלוונטי. עכשיו הכל חתום, סגור, מת. זה קשה לי, צורי. זה נראה לך דבר הגיוני לבקש ממני? ככה מתנהג ילד לאמא שלו. מי שרואה את זה עכשיו, שתדע לך שהבן שלי, בשר מבשרי, מכריח אותי לעשות את השטות הזאת. אחרת הוא אומר לי, לא תיכנסי ליום הולדת של הנכד שלך. ככה. ואתה, צורי, שאת זה לא תעיז להוציא את זה בעריכה. תתבייש לך, בושה, גועל נפש. יופי, עכשיו הכל נהרס. טוב, טוב. עכשיו אני אעשה טוב. הקודם לא היה טוב. שלא תעיז להכניס את זה, כן? יחשבו שאני אישה מטורפת. 3 דקות. שלום לך. שמי תחיה פריניאן. ואני אישה מנוסה. אני מחפשת גבר שיכול להיות עדין. לא אחד שמחפש לעשות רושם. גבר עם אמצעים, זה כן, אבל לא אחד שמחפש לעשות עליי רושם, להגיד לי איך להתנהג. אני יודעת איך להתנהג. אני אישה שעברה דבר או שניים בחיים. אני אישה צורי. אני אישה חזקה. לא מתאים לך, תתקדם. שלום לך. שמי תחיה פריניאן. ואני אישה מבוקשת. עד לא מזמן היה לי חבר. אני אוהבת ברנצ'ים. אני אוהבת להיפגש קבוע, פעמיים בשבוע, 11, 11:30, לשתות יין טוב, לאכול גבינות טובות, לשיר ביחד. אני מניחה שאפשר לשים מוזיקה ברקע אם אתה לא זמר, זה בסדר, גם אני לא זמרת. אבל זה שאני
כשאני הייתי נפגשת איתו, הוא היה זמר. אנחנו היינו יושבים ביחד ככה קרוב. אני הייתי מניחה את הראש שלי על החזה שלו בודו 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 אינשאללה מובארק בודו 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 אינשאללה מובארק בודו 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 אינשאללה. יוסף קוראים לו. בכל אופן זה נגמר. הבן שלי, צורי, הוא תפס אותנו על הספה ככה באמצע, והוא התחיל לצעוק ולהשתולל, וזרק את יוסף החוצה ככה, כמו כלב. לא חשוב. לא חשוב. שלום לך. אני מאוד מאוד מקווה שאתה גבר נורמלי. אם לא, חבל על הזמן שלך, אתה יכול להמשיך הלאה. אני מריחה אתכם מקילומטרים. כי כמו שאמרתי לך, אני אישה שעברה דבר או שניים בחיים. אני חייתי עם גבר שטן. הוא היה זורק, מושך אותי, זורק אותי על הרצפה ככה, פוף פוף פוף. כמו בובת סמרטוטים. הכתף הזאת יצאה 5 פעמים. והילד, שמרחם מה שהוא עשה לילד. 31 שנה לקח לי עד שברחתי. ואת מוצאת את עצמך ככה בגיל 60, מסתכלת במראה ואומרת, בשביל מה נלחמת מטומטמת? בשביל מה כל הדרמה, כל הבושה, בורחת עם הילד, ברחוב, עם הילד, ברחוב, מטומטמת. ובשביל מה? בשביל להירקב בבדידות הזאת? טוב, די צורי, אי אפשר. אני לא רוצה לעשות את זה. אני יודעת מה יקרה. אתה תצעק עליי. אתה תסתובב פעם, כאילו שאני חייבת לך משהו. אתה נעשה את האגרסיבי, גס. אני לא רוצה מישהו אחר, יש לי. אלוהים עשה לי נס ואני לא אתן לך לקחת אותו ממני. אבא שלך, יימח שמו וזכרו, יישרף באש הגיהנום על המעשים שהוא עושה. יישרף באש הגיהנום, אבל האיש הזה שהיה פה על הספה, זה לא הוא. האלצהיימר חוגג לו בראש. הוא לא זוכר כלום ממה שהוא עשה. הוא אפילו לא יודע שאתה קיים. והכל היה מושלם עד שבאת. המטפלת הייתה נכנסת פה, מביאה אותו מהבית זקנים כל יום שלישי. הוא היה נכנס פה עם חיוך של ילד על הפנים. היינו יושבים יחד, שותים יין, שרים בפרסית, בודו בודו בודו, אינשאללה מובארק, בודו בודו בודו. לפעמים הוא היה מבקש, אומר לי שהוא רוצה לבקש את היד שלי מאבא שלי, ג'נטלמן, ואני הייתי אומרת לו, yes, I do, merci, pourquoi pas. צורי. אלוהים עשה לי נס והחזיר לי את יוסף הצדיק. יוסף מלפני שכל הגיהנום הזה התחיל. פעם אחת הזכרתי לו דברים, אני סיפרתי לו על הפעם הזאת שהוא רדף אחריי בגן סאקר ביום העצמאות ככה,
עם סכין ביד. זה בושה. הוא בכה כל כך הרבה שהמטפלת הייתה צריכה להחזיר אותו לבית זקנים, ובשביל מה? הוא כבר שכח. אז גם אני נותנת לעצמי לשכוח יחד איתו. שעה אחת של שקט מגיע לי. ובסוף גם אני אשכח. לאחים הגדולים שלי כבר התחילו כל הסימנים. בקרוב, בעזרת השם, יתחילו גם אצלי. ואז אני אשכח. ובסוף גם אתה תשכח. ואז הכל יהיה בסדר. זה עניין תורשתי. אתה יודע, הציפורים הקטנות האלה שיש היום, האבא הקדמון שלהם באבולוציה זה היה דינוזאורים, מפלצות עם שיניים וטלפיים. זה לא מדהים? זה הכל אלוהים עשה. והסבא שלך, האבא של האבא שלך, הוא היה מפלצת, אכזריות כזאת, כל אספהאן ידעו. ואתה מכיר את הסיפורים, אז לך תדע מה האבא של האבא של האבא של האבא שלך היה. יש לי תחושה שכשהגעת לכאן ותפסת אותי ואותו, הגעת לכאן כי לא יכולת לחזור הביתה. שנייה לפני שהבנת מה קורה פה, אני ראיתי בעיניים שלך את המבט שאני מכירה. מבט של אחד שמרוב חרטה עוד יכול לפגוע בעצמו. ואני רואה אותך עם האישה שלך, ואני יודעת לזהות מתי אישה לא שקטה ככה כשהבעל שלה בסביבה. ואני לא יודעת מה עשית, ומה שאתה עוד פוחד לעשות, ויש לך ילד קטן, וזה קשה. זה בלתי נתפס כמה שזה קשה. ויש לי הרגשה שגם אתה. צורי, את הסרט הזה אל תעלה לשום אתר ושום כלום. אני אמשיך לפגוש את אבא שלך, ואני אבוא לו עם הולדת של הנכד שלי, ואתה תפתח לי את הדלת ואני אחבק אותו, ואני אחבק אותך. אבא שלך היה מה שהיה, אתה מה שאתה, אבל הבן שלך, אתם קראתם לו דרור, צורי. זה מאלוהים. דרור, ציפור קטנה. אתה תגדל אותו כמו שצריך, בלי שיניים, בלי טלפיים. אתה תגדל בבית שלך ציפור קטנה של חופש. וזה יהיה התיקון. זה משהו ששווה לחיות בשבילו. לא?